חזרתי משבי החמאס לפני שבועיים, אחרי 54 ימים שם. יש לי 3 בנות מקסימות שעשו הכל להחזרתי. יש לי בעל אהוב, אהבת חיי, וקוראים לו עד בן עמי, הוא נמצא בשבי החמאס. אני לא אוותר עד שהוא יהיה כאן. אני לא אחיה בלעדיו. לפני 10 ימים הגעתי לפגישה עם חברי הקבינט. התחננתי בפני הקבינט. וכולנו הזהרנו את שלחימה עלולה לגרום לפגיעה בחטופים. לצערי צדקתי. החיילים שלנו שעושים עבודת קודש ונלחמים למען כולם ולמען החטופים, וגם לחיילים שהיו מעורבים לצערנו באירוע שקדד שבו נפגעו ונהרגו החטופים. ברור לכם שהחיילים האלה לא אשמים. אשם מי שגרם להם להתכנס לשם ולהגיע לשם. ואותם אנשים שאנחנו מנסים כבר כמה ימים ליצור איתם קשר, שיקבלו אותנו, שידברו איתנו, ולצערנו הרב הם לא מדברים איתנו ולא מגיבים ולא חוזרים אלינו. אם אנחנו לא נקבל מענה, אם אנחנו לא נראה שהקבינט חותר למתווה, עוד היום אנחנו נעבור להיות להם כל הזמן מול העיניים. אנחנו נעבור להיות מול שער בגין, ושבכל פעם שהם באים לכל דיון הם לא יוכלו לראות שום דבר חוץ מאותנו. אנחנו דורשים מממשלת ישראל לדבר איתנו היום ולהסביר לנו איזה הצעה יש על השולחן, ולא לחכות בארצות הברית, סינואר או השט ודעמי שישים הצעה. שיגידו מה ההצעה, כולל שחרור אסירים עם דם על הידיים, שמישהו יגיד את זה בכל רם. כי זה מה שצריך. אם לא, הילד שלי חוזר בסקית, ואני בטוח אף אחד מכם לא רוצה לראות את הילד שלו חוזר בסקית.